טוב, אז ישראל בידור החליטו שהם יודעים בדיוק מה אני צריכה ואיזה חתן אני צריכה. אז בואו נראה אם ימצאו את בעלי, שאני לא מצאתי אותו 38 שנה. Let's go. אין לי מושג מה מחכה לי, אין לי מושג מה אני הולך לראות, אבל קחי אותי אביבית, אני באה לקחת. אני החלטתי אחרי 38 שנה להרים את הכפפה. די. אני היום הולכת למצוא לך חתן, תקשיבי אביבית. רבים וגדולים ניסו. אני יודעת, אבל אני אצליח. אתה מבינה מה הרגענו לך פה? אוקיי. זה הכי פשוט שיש טינדר, היה לך פעם? בחיים לא היה לי טינדר, אני לא באפליקציות, אבל יכול להיות שאם לא הייתי מפורסמת, כן היית רוצה שיהיה לי אפליקציה להיכרויות, כי אין באמת איפה להכיר, במיוחד בקורונה הזאת. במיוחד בימים האלה. כן, ימים טרופים שכאלה. טוב, כיעל אביבית בר זוהר אמרנו שאנחנו צריכים לעשות את זה בדיוק כמו שצריך, אז הטינדר שלנו הוא פשוט בלייב. טוב, אז תקשיבי, קודם כל אני לא מגבילה אותך, את יכולה לבחור כמה שתרצי, לפחות בשלב הסינון הראשוני, את יכולה להעביר את כולם, אחר כך אני גם אתן לך את האפשרות לשאול כל אחד שאלה. אני אשאל. ואחד מהם אפילו יזכה לצאת איתך לדייט. מתי הדייט? ממש כאן עכשיו. שהוא משלם? מה זאת אומרת, הוא משלם. לא, אני לא רוצה שאתם תשלמו. אני לא רוצה שאתם תשלמו. אוי ואבוי, ממי, זה קורס מספר, זה שיעור מספר 6, בקורס החדש. יפה, בקורס סימולציה של הקורס שלי. נו, מה, תכף נדבר גם עליו. טוב, אביבית, אוקיי, אביבית, קבלי עכשיו את דור צ'צ'יק. צ'צ'יק? כן, הוא גר בראשון לציון, איש צבא לשעבר, הוא לומד משחק בהווה, הוא אוהב מאוד ספורט וגם חיי לילה. דור? דורי! שלום! שלום! וואי, דור! הוא בא לי פרחים! אני מתה! הפרחים מסתירים לנו את הבאדים, אפשר... איזה נסיך אתה. תודה. שתדע שבכללי אני לא אוהבת פרחים, יש לי בעיה כי הם מתים בסוף. אני יכול לשמור אותם. לא, לא, אין צורך. ממש לא. המחשבה היא מדהימה. איזה רומנטי, איזה כאן. איזה רומנטי, איזה רומנטי. תודה, דור. טוב, בשלב הזה אנחנו לא נשוחח עם דור. לא משוחחים עליי? לא, אנחנו מרימים את המטקה, אם אנחנו מעוניינות להמשיך או שלא. אוקיי. אני צריכה להרים את המטקה? ברור, את מעבירה את דור. בהצלחה, דור, נפגש בהמשך. טוב, נעבור עכשיו לרועי. רועי. רועיקי. שם המשפחה שלו מאוד מחייב. רועי פאוור. אוי. שזה יכול להיות נחמד. לביבית פאוור בר זוהר, נניח, למשל. כן, הוא הייטקיסט, שזה בכלל סקסי בפני עצמו. סקסי בטירוף. כן, איש חיי לילה, נעבוד גם על זה. יש בעיה. גם די-ג'יי, נעבוד גם על זה. נעבוד גם על זה. תתפטר מכל העבודות. בדיוק, תישאר הייטקיסט פאוור וגם... בדיוק. מושבניק. או, זה סקסי. מושב אמונים. תדעי שאני מתה על מושבניקים. מתה על מושבניקים. אוי, הנה הוא, שלום לך. וואו. היי, רועי. היי, ביבי. מה הולך? מה קורה? אף איתה התחלה קצת תקשש בסוף, אבל שמה, נסתדר. שמה? אף איתה התחלה, אחרי זה אמרת להתפטר. פיקששתי לך? איזה לא באסה? לא, נסתדר על זה בהמשך. נעים מאוד, רועי. נעים מאוד, מה קורה? אל תשלבי על זה, וגם דוד. וואו, רועי, בוא נחליף מילה על מה שקורה בשם. לא ראיתי את זה אפילו! אני... לא, אלוהים! בחרתי לשים את הפריט לבוש שאני הכי אוהב. ירוק! ירוק! יפה! רועי פאוור, שבע, הצלחה, ניפגש טוב, נעבור לבחור הבא. נעבור, כן. קודם כל, אני אוהבת את השם, כי השם חול לגמרי. מה? ברי לואיס. ברי לואיס? כן, קודם כל הוא נולד בירושלים. אוקיי. אבל אחרי יומיים הוא עבר לרמת גן. מה זה אחרי יומיים? פתאום הוא החליט שהוא לא רוצה להיות בירושלים. מעניין, וגם בגיל יומיים... כן, מסתבר שהוא מאוד החלטי, הבחור. כנראה שהוא גם עצמאי, יש לו אופי חזק. כן. ככה, הוא חצי אפרו-אפרי. אמריקאי, נכון מאוד. וואו, מה קורה? ברי שלום. שלום, שלום. זה בשבילך מוקד. איזה אורגיה, אני לא מאמינה. וואו, אני אספר בינתיים שהוא אוהב לקרוא. הוא כרגע מפתח אסטרטגיות ללמידה ולזיכרון ושיפור היכולות ומנטליות. יש לי בעיית זיכרון קשה. לא, באמת. יש לי באמת בעיית זיכרון, לא זוכרת שום דבר. וואו, קוראים לך? אמיתי, מיכל. וואו, אוהבת את הדינמיקה, אוהבת את הדינמיקה. אוקיי, אז יש לנו... אוקיי, יש לנו... ברי לואיס, אנחנו נתראה ממש בקרוב, בהצלחה. תודה רבה. זה מאוד נחמד, דרך אגב. אהבת את המס, זה שקית חימום? כן, זה ג'וד, זה שמים מים חמים ומתחממים, למרות שעם ברי לואיס לא בטוח שצריך את הג'וד הזה. וואו, איזה סיקסטק. אני מקבלת את המתנות, אני כאילו בעל. למה לא? יש לי שאלה, למה ראשי התחתונים לא הביא לי את המתנה גם? וואי, אתה חם לי ברוב. וואי, נעבור ליונתן או ש... יונתן. יונתן! מה קורה עם יונתן? קודם כל, יונתן הוא גם חובש.
או? שאם כאילו מישהי פה מתעלפת, הוא יכול ישר להציל אותנו. ישר להציל. הוא מתנדב במדע. איך אני אוהבת מתנדבים? כן, מתנדבים זה חמוד. אני מתה על זה. והוא גם מתאמן 6 פעמים בשבוע, יונתן משה. מתי לו זמן לראות אותי? שלום! שלום, ישר להחזיק. זה כוח! די, לא חייב התמונות שלי, אול אופן. מה נשמע? נעים מאוד. אביבית. יונתן, נעים להכיר. אז מה קורה? מה את מספרת לי על יונתן? אני מספרת לך שהוא מתאמן 6 פעמים בשבוע. מתי יש לך זמן לחיים, חוץ מאימונים? אחרי צהריים, ערב. אחרי צהריים. אז כאילו אתה מתאמן בבוקר בעצם. טוב, יונתן, אנחנו נתראה. את מרימה לו ירוק? אנחנו מרימים לו ירוק. טוב, תודה יונתן. נעבור לסלי ביבר. סלי ביבר, זה נשמע לי קצת צרפתי. בבקשה, הוא מתל אביב. ערב טוב. ערב טוב לסלי. מה קורה? איזה כובע. התרגשות. טוב, כמו שאת רואה, הוא מדריך של תעופת הגוף. היי. אז מה אתה מסביר לנו על תעופת הגוף? צניחה חופשית. וואו. אקסטרים. אקסטרים. פחות אקסטרים, איתו. בסדר, טוב, סלי. מה? מה את אומרת? ירוק. וואו, תודה, סלי. תודה רבה. ביי. שכחתי איזה משהו קטן. אתה רואה? מה שאני מבקשת, זה פשוט קורה. תודה רבה. ניפגש. ברי לואי. זה לא ברי לואי! טוב, נעבור לניל. כמובן ששומרים את הטוב לסוף. יואו, איזה חרוב! ניל, מאיפה? אני מרמת השרון. רמת השרון? כן, בן 24. לא משנה, מה זה משנה הגיל? כן, מה זה גיל לא משנה. זה לא קריטי. לאהבה אין גיל. נכון, ומה אתה עושה בחיים? אני מאמן כושר. כן, הוא לא רואים עליי, אבל כן. כן, לא, לא. יש שני חיתוכים פה. כן, כן, לגמרי. יש קצת הצלבות. כן, אבל כן. כן, 0% שומן. בסדר, אז מה, נעביר או לא נעביר? נעביר, אוקיי. תודה לך, תודה רבה. טוב, אביבית, זה הזמן לשאול כל אחד מהם שאלה. אז אני רוצה לשאול כל אחד ואחד, אנחנו נתחיל ממך. אז עכשיו 2 בבוקר, ואני טיפוס מאוד הורמונלי, פתאום בא לי שוקולדים, פתאום בא לי גלידות באמצע הלילה, אז אני פשוט מראה אותך באמצע הלילה, ואני אומרת, עכשיו תלך להביא לי את הגלידה. עכשיו, נגיד אני גרה ברחובות, צריך לנסוע לתל אביב, כי יש גלידה ספציפית שאני אוהבת, לנסוע לתל אביב להביא לי את הגלידה ולחזור ב2 בבוקר. האם היית עושה את זה, או שהיית מתבאס עליי? הייתי עושה את זה ומתבאס עליי. למה היית מתבאס? אוקיי, בסדר, תודה. בכל זאת תודה על הכנות אבל. תודה על הכנות. תודה רבה. אפשר להעביר את המיקרופון. אוקיי. היי יונתן, מה העניינים? הכל בסדר. בן כמה אתה? אני בן 20. 20, יפה. מפה לנווה תרצה, נשמה. היי היי. היי, מה העניינים? מעולה. טוב, אז השאלה הבאה היא. אז עכשיו רבנו, ואני פשוט לוקחת את התיק ויוצאת מהבית. א', האם תרדוף אחריי? ב', האם אתה תיקח לך איזה כמה דקות להמתין עד שבכלל תבין את הסיטואציה? ג', פשוט תיתן לי 2-3 להירגע. ירדוף אחרייך. אוהבת שרוצים אחריי? ירוץ. אוהבת, תודה רבה על התשובה, תשובה נכונה. תודה רבה. היי. שלום שוב. מה העניינים? מה העניינים? אז רגע, בן כמה אתה? אני בן 24. מהמם. אנחנו עולים בגילאים. חוקי. זה חוקי. זה חוקי. זה בסדר. האחרון שלי היה בן 27. אוקיי. ואני אדגיש ואספר, היו פערים של החיים שלי. אני חיה ברמת חיים מסוימת, והוא לא היה שם. עכשיו, לי לא הייתה בעיה עם זה. הוא היה לו בעיה עם זה כי זה הרגיש לו פחות גברי. האם דבר כזה יכול להוביל לכישלון בקשר? שאני חיה ברמה מסוימת, ואתה פשוט עוד לא שם, ולאט לאט תהיה שם, כמובן, בעזרת השם. אבל האם זה יכול להביא לאיזושהי מפלה, או לקשר? אני אגיד לך משהו, אני באמת מאמין שכל פער שיש, אפשר לגבור עליו. Mm-hmm. אני ספציפית גם חי ברמת חיים מסוימת שאני מאוד מאוד אוהב. תמיד יש מקום להתפשרות, לגמישות. אבל האם אתה תרגיש פחות גברי איתי? אני לא חושב שאני ארגיש פחות גברית. לא? לא. אוקיי, מעניין. תודה. מעניין. מעניין. תשובה מעניינת. תשובה מעניינת, כן. היי. היי, מה נשמע? בורא אותי. אז עכשיו אתה בלי בוקסר בכלל למטה, רק כדי שנבין. די, ירדן. אני חושב שזה לא הטיים, לא הפלייס. כאילו, אני לא יודעת איפה הדברים עומדים, אביבית. מישהו צריך לדבר על הפיל שבחדר, מה אני יכולה לעשות? הבוקסר הזה זה משהו. טוב, בסדר. תדע לך שאחרי זה אני מביאה אותו מתנה, שיהיה לך. לא, את אומרת אותו. לא, אני לא אלבש אותו. לא, אמרתי שתלבשי אותו. בן כמה אתה?
לא משנה, די כבר עם הגילאים. למה? סליחה, את רוצה להתחתן איתם או אני רוצה להתחתן? לא, האמת שאת צודקת, באנו לחפש חתן. כבר להתחתן? או, פה מתחילה הבעיה, מבינה? חיים, אתה יכול להעביר את המיקרופון לניל, תודה. האם היית רוצה להיות אבא בשלב מסוים בחיים, ואם כן, מתי? בשלב מסוים בחיים ברור. להגיד לך מתי, זה נורא תלוי גם בי, מה אני אעבור בחיים. אני מאמין שזה יהיה באזור הגיל 30-31. בכיף, יש מלא זמן, איזה יופי. יפה, תודה רבה. בכיף. תודה. שלום. אחרון אחרון חביב עם המטריה. ניל, נכון. טוב, אז אנחנו עכשיו יצאנו לדייט ויצאנו מהדייט, ומחוץ לדייט מחכה לנו הומלס. והומלס אומר, אין לי כסף כרגע, כי אני לא באה עם ארנק כמובן, אבל בתוך הפלאפון יש לי את הנרתיק, ומאחורה תמיד יש לי אשראי, just in case. Okay. ואז אני אומרת לך, תוציא שטר 200, תביא לו, כי ככה אני רגילה לתת להם, ואתה אומר לי, לא. או שאתה אומר לי, כן. אני אומר לך, כן. ברור שאני, למה שתשלמי לו משהו? לא, לא, לא לשלם. לתת לאומלס 200 שקלים. אני אומר, ברור, למה שתשלמי לאומלס? אני אשלם לאומלס. כי אני תמיד מביאה לאומלס, ופשוט אני כרגע בלי כסף. אין בעיה, אני אשלם, ברור. אתה תיתן לו. ואז לוקח אותך לגלידה בתל אביב, מה זאת אומרת? חמוד. תודה רבה. תודה, ניל. אז מה קורה עכשיו? יש בעיה? יש בעיה. אנחנו, קודם כל, כולם חמודים. כולם, באמת, זה טקס על קרת יופי. לב זעם, באמת. כולם יפים, כולם חכמים. כולם מדהימים, אבל אנחנו נשארות באמת רק עם אחד. אוי, זה קשה, איזה חיים קשים את עושה לי. אתם מהממים, כולכם, אבל אני הפעם אלך עם האינטואיציה הרגשית והאימהית והנשית שלי, ואני בוחרת בניל. יואו, אני יודעת לבחור. אבל אתם מה זה מהממים כולכם? טוב, אז שוב תודה רבה לכולכם, בנים מהממים שהייתם איתנו. תודה, תודה רבה. ניל ואביבית עכשיו יוצאים לדייט שלהם. כן. אז ככה אתה יכול לבוא ללוות אותה, לפתוח לה את הדלת מהשולחן. איזה דלת יש פה? לא משנה, תזרמי. ועכשיו נעבור לדייט של אביבית. מעניין. שלום אביבית. תודה, איזה נסיך. מעולה, מעולה, אהבתי מאוד. אה? יפה. איזה חמוד הוא. האמת שאני אוהבת יין, אז זה בסדר? מהמם. טוב, אני לא אפריע לכם, אין לכם הרבה זמן, אז יש לך ככה כמה דקות לכבוש את ליבה. ושיהיה בהצלחה, אני מיד אשוב. גרציה. גרציה, מילה. מצפר קצת על עצמך. אז אני ניל, בן 24 מרמת השרון. באמת מאמן כושר. וזהו, אוהב לחיות את החיים, באמת. ומחפש את האחת. אתה באמת רואה את עצמך אבא? כן. באמת? כן. לא, באמת ניל. כן, אני מאוד רוצה. בן 24. כן, אז מה, אני יודע. איזה כיף. כן, את רואה את עצמך אימא? אם אני רואה את עצמי אימא, אני רואה את עצמי קודם כל אימא. אני מאוד רוצה להיות אימא. אני חושבת שאני מאוד בשלה. ברגע שהתחלתי לטפל בגברים שלי כמו ילדים קטנים, התחלתי לקלח אותם, הבנתי שאני בבעיה חמורה ואני חייבת להיות אימא. אף פעם לא עשית קידוש? עשיתי את זה, שדרום אמריקה כזה, שאתה בכל הבית חב"ד וכאלה. אבל נגיד בבית לא, זה לא בא מהבית. ותפילין אתה לא מניח. ואמונה באלוהים יש? תתחיל להתחבר, מאמי, אם לא הבנת את הכיוון. לא, לא, זה עניין של הרגשה שזה צריך לבוא ממנו. אני מאמין באהבת אמת. מאמין באהבת אמת. אז אביבית, כולנו רוצים לדעת. דייט שני או נפרדים כידידים? אני אגיד לך את הבעיה. לי יש בעיה עם אמונה באלוהים. אני לא יכולה להיות איתך. אני כאילו, האמונה שלי באלוהים זה משהו שבאמת מוביל אותי, וזה ערכים שגדלתי עליהם, אבא שלי זיכרונה לברכה היה רב, ובעיניי, אני לא שוללת אותך כי אתה לא מאמין, אבל בעיניי לחיים שלי, בן אדם שאין לו את האמונה כמו שלי, יהיה לי קשה לגשר על הפערים מבחינת קידוש, מבחינת הדת, מבחינת שכל דבר שקורה לנו בחיים, זה הכל הכל תוכנית אלוהית מובנית ומתוכננת מראש. זה כאילו פאזה במחשבה שקשה לי להתגבר עליה, שזה לא אותו דבר כמוני, את מבינה? כן, אני מבינה, אבל אני ממש בסדר עם זה, כי עכשיו יש לי פשוט... הוא מהמם בעיניי. כן, ניל, אתה מהמם, באמת, ממש תודה. זה מבאס, את מבינה? יש הרבה גברים כאלה שכאילו מאמינים. נכון, אבל אנחנו, אביבית, אני הבטחתי ואני אקיים. היישום 21 רק התחילה. נכון. כל המערכת פה הולכת לשקוט ולמצוא לך את כל הרווקים הכי חמים, חתיכים, עשירים ומאמינים. ומאמינים, זה משהו שאתם חייבים לשים עליו דגש. ובינתיים אני מחזירה את השידור למהדורה שלנו, וכמו שאמרתי, חייבת לסיים את היום הזה מהר, כי יש לי עוד פרק להשלים של הגבר המושלם. אבל אני מקסים, בוא נעשה לחיים. תעשו לחיים. סלוט, אריצ'י ג'ין. ירדני, אני רואה אותך בווייב, את חזרת ממש ממש זוהרת מהאייטם הזה. קודם כל נהניתי בטירוף, מה איך את הולכים, אביבית בזוהר. לא, לא, זה לא זה, אני אומרת לך
אבל מבטיחה לך, פשוט רואים שקיבלת באמת מקום בגן עדן, עם כל השידוכים האלו, כל הכבוד לך. אינשאללה, האמת מגיע לאביבית. ירדן, איזה מפחיד מה שקורה באינסטגרם, מה, נכון? כל הגל פריצות הזה? לא יודע, מלא, כן. פחד אלוהים. הנה בדיוק מישהו שנפל בגל האקרים הזה, והאמת שאת גם מכירה אותו ממש מה טוב. מה זאת אומרת? אם מהחברים שלי התעסקו, אני אראה לו מה זה. אורי מהשפלנים שחשבונו נפרץ ממש בשבוע האחרון. די, לראות מה יהיה עם הפריצות האלה. מאוד מבאס. טוב, בואי נעבור קצת לחדשות קצת יותר מסוחות. כן, אני אשמח. עשיתי בינג' זגור לפני כמה ימים, וקלטי, מה מצאתי? מה מצאתי, ירדן? אז אם חשבת שיהודה מהאח הגדול מוכר לך... הוא באמת הזכיר לי מישהו. יפה, אז אני גיליתי שהוא שיחק שוטר באחד הפרקים. לא. כן, קבלי. כן, כתוב, הנה הוא בא, אני צריך. צריך לדבר איתו אותה ראשון. מה זה? ואם כבר האח הגדול, הנה ידיעה שהצופה רמי ורד התעניין בה. הוא עדיין בבית, אבל בסדר. כן, ואנחנו יוצאות מנקודת ההנחה שכל מי שיצא מבית האח הגדול הרי יעשה מרתון של ישראל בידור שם. בדוק. בדיוק. טוב, אז קבלי את החתונה של לינור ב-2018 עם הגרוש שלה רועי טל בן 32. איזה חמודים, מה זה? כן, תנמיכי, הם כבר התגרשו, אני רואה. טוב, את צודקת לכל סיום, יש התחלה חדשה. הכל סוף טוב, הכל טוב. לגמרי. ואם כבר סוף. אז כמו בכל תוכנית, יש לנו טיפ מפורסם לסגר, אהבתי את הקישור, והנה הטיפ של היום. קבלו. טיפ שלי לסגר זה דבר ראשון לבלות, לא לקום ב-12 חברים, כי אתם קמים בצהריים ואז כאילו אם ממש יש לאכול, לא. תקומו מוקדם, תלמדו, תיקרו ספרים, תעשירו את הידע, אל תיתנו למוח להתנוון. כי אם הוא יתנוון, הלך כפותה על כולנו. זהו. וואו, טיפ טוב. כן, לגמרי. רושמת לעצמי, אהבתי. תודה שהייתם כאן איתנו בעוד תוכנית של ישראל בידור שואו. תודה לך, תודה לאביבית בר זוהר, ניל וכל הדוגמנים שהיו איתנו כאן. אנחנו מזכירים לכם שאנחנו מתקרבים לאירוח של נועה קירל. אל תשכחו לעשות לנו סאב. יאללה ביי. ביי יוש.